כיוון שחנוכה זה זמן של גדלות התורה, חשמונאים נלחמו גם על התורה וגם תקנו בדין של חשמונאים, עשו הרבה תקנות. אנחנו ננסה קצת ללמוד מה זה התלמוד, מה זה הגמרא. אנחנו ננסה קצת ללמוד את זה. אמר הרב הירש, במצוות תלמוד תורה יש לנו גם כן הלכות וגם אגדה. זאת אומרת, יישום מעשי של דברים וגם השקפה. כתוב ככה, פרחה הגפן, אילו בעלי מקרא, פתח הסמדר, אילו בעלי משנה, נצר אמנים, אילו בעלי גמרא. זה הרי גמרא בירובין. במדרש כתוב גם, מחיות הגן בתלמוד יפרחו כגפן באגדה. שלא תאמר, למדתי הלכות די לי, תלמוד לומר כי אם שמור תשמרו את כל המצווה הזאת, ללמוד מדרש להלכות ואגדות. אומר הרב הירש, מצוות תלמוד תורה לא שני תפקידים. אחד, מה שכתוב, גדול, גדול תלמוד מגיד את המעשה. היינו, ללמוד את תוכן חוקותיה והיקפן באופן כזה שנדע ברורות מה לעשות. וממה ממנע בחיינו, זה חלק ההלכה. זהו נושא ששולחן ערוך, הלכה למעשה, אבל יש עוד תפקיד גדול, כמו שכתוב במדרש, רצונך להכיר את מי שאמר ויהיה העולם, ללמוד אגדה. וזה אומר הרב הירש כאן, לחקור דברי השם בעצמם את יחסיהם, כדי שיואר לפנינו על ידי דבר השם, להבנה שהולכת ומתבררת של משמעות העולם של חיינו בו. כדי שנכיר את רוח התנ"ך והגמרא, כלומר, השקפת עולם של התורה. זה חלק האגדה. ולא רק זה, זה גם כן סיפורים של גדולי עולם, כדי שניקח אותם כסמל וכדוגמה, כמו שאמרו רבותינו. יפה, שיחתם של עבדי אבות יותר מתורתם של בנים. התורה מספרת מה שאליעזר אמר, חוזרת על הדברים. מדוע? כדי שנלמד. כשהנשיאים הקריבו קורבן, התורה חוזרת 12 פעמים, אומר החפץ חיים, מדוע? כדי שנבין כמה יקר לפני הקדוש ברוך הוא הדבר שכולם עשו רוח אחת, שכל אחד יקריב אותו, עשו קורבן, כדי שלא יהיה מקום לתחרות, מקום לקנאה, אף על פי שכל אחד ואחד היו לו סיבות משלו, כמו שהמדרש מפרט אותם, שכל אחד ואחד חשב 12 מחשבות היו, אבל באופן מעשי, טכני, בחוץ, כלפי המציאות הנראית לעין, כולם היו מאוחדים. עוד אני אצטט את מה שהרבי שומר. כי לפעמים ההלכה תהיה גם ענייני אגדה. וזה מה שיפרו תמיד את הרמב״ם בהלכות תשובה שלו, שעשה הלכות תשובה בכל מיני מאמרי חז"ל באגדה. לרכז את נושא האגדה זה בדרך כלל עבודה מיוחדת ליחידי סגולה, להוציא משם את הרעיונות ולתרגם אותם בצורה של עובדות. רב הירש מביא כל מיני דוגמאות שמראות שהלכה תלויה בענייני אגדה. הוא אומר כך, ישנם הרבה מצוות שאת גדרם אין אנו מוצאים בהלכה והאגדה מלמדת אותנו את דוקר קיומן. חז"ל רמזו עלינו שלפעמים עלינו למצוא את המעשה אשר נעשה בתוך האגדה. אני רוצה להגיד שזה לכאורה בכלל מה שאמרו חז"ל, גדול שימושה יותר מלימודה. כשאתה רואה את אורח החיים של גדולי ישראל, אתה מבין את רוח ההלכה, אתה מבין יותר איך לקיים את המציאות. שהרי הרבה דברים הם לא מוגדרים. יש מצוות תלמוד תורה ויש מצוות לשמור על הבריאות של האדם. איפה הגבולות, מתי אדם צריך לנוע, מתי אדם צריך ללמוד, למרות העייפות שלו. כל הדברים האלה זה דוגמאות של אישי סגולה מלמדות אותנו את הגבולות, העובדות האלה מלמדות את הגבול של כל דבר ודבר. אחרי שכל מיני הלכות, כמה צדקה לתת וכמה ההפך לשמור על הכסף, כמו שחז"ל תיקנו גם כן בירושה שלא יבזבז יותר מחומש, ובכל זאת יש עניינים שאנחנו רואים שגדולי ישראל
נתנו את זקות של הוריי מעבר לגבות. צריך לדעת את הכללים האלה מתוך דוגמאות ולימודים שאנחנו רואים את גדולי ישראל איך הם מתנהגים. אז אומר ככה, הרב הירש לומד, אתה מביא את המחילתא. הישר בעיניו תעשה, אלו אגדות משובחות. מה זה ישר בעיניו תעשה? תעשה, עשייה. איך אתה לומד מה לעשות על ידי אגדה? ומפורש איך הדבר במצוות כדרשתם שלא תאמר, למדתי על החדאי, תנו לומר, כי אם שמור תשמרו את כל המצווה הזאת. איך אתה שומר את כל המצווה? ללמוד מדרש, הלכות ואגדות. היינו, לא רק לימוד ההלכה דרוש לשמירת המצוות, אלא גם לימוד אגדה. כי ישנם מצוות שרוב פרטיהם נכללים בהלכה, מצוות הלכתיות, ויש מצוות שפרטיהם נכללים בעיקר באגדה, מצוות אגדיות. מכאן חלק ממצוות התורה נקבע בהלכה וחלק באגדה. ועכשיו נבהר למה צריך ללמוד דווקא על ידי דוגמאות וכללים, למה התורה לא לימדה אותנו דברים רבים כמו שיש שולחן ערוך, ואנחנו לא צריכים לכאורה להגיע להתעלת אגדה אם היינו יכולים לתחום את כל הדברים בצורה ממוסדת, מסודרת כמו שולחן ערוך, לא כך. בגלל שבאמת הרבה שטחים בחיים זה תלוי לפי העניין, בחזון נשמה. אפילו עלייה לארץ, זה יש ברומטר בי הגדולי ישראל שהם קובעים מתי לעלות ומתי לא לעלות. זה שוב פעם, דחורה זה שהכבלים נושאי אגדה גם כן. מקוע איזה תקופה אנחנו נמצאים בה, זה תלוי בהשקפת עולם, אם אנחנו באיזה תקופה, לפי זה אנחנו יכולים לחדד את החיוב שלנו לעלות לארץ או לא. וזה מה שאומר, הרבה שטחים שונים, חובתנו בעולם, משתנים לפי פרטי המצב, לפי תפולותינו. ואילו היו הדברים האלה תלויים בהלכה, לפי פרטיהם, היה מונע את האפשרות לעשות בכל עת ובכל מקום את הטוב ביותר לאותה עת ולאותו מקום. וכתב המגיד משנה, שהתורה התמימה ניתנה בתיקון מידות האדם ובהנהגתו, נתנה בתיקון מידות האדם והכללים. אמירת קדושים תהיו, עצם הדבר שאמרת קדושים תהיו, מתי לפרוש מן המותרות ומתי אדם, כמו שהירושלמי אומר, שאדם שעתיד ייתן את הדין כל מה שהוא ראינה ולא ראינה מהם. אז לכן כתוב קדושים תהיו, הכוונה שהתנהג בהנהגה טובה וישרה בני אדם ולא היה מן הראוי בכל זה לצוות פרטים לפי שמצוות התורה הם בכל עת, בכל זמן ובכל עניין. הוא בהכרח חייב לעשות כן. ומידות האדם והתנהגותו מתחלפות לפי הזמן והמקום והאישי. גם כן אומר המסילת ישרים, משפט הפרטים של נושא הפרישות, מתי לפרוש מהחומר, מתי הפוך, שאדם יתאבל, זה כמו שהנזיר נתבע שהזיר את עצמו מן היין, במקום שלא היה צריך להזיר את עצמו מן היין. אומר המסילת ישרים, משפט הפרטים של פרישות על פי הפה הזה אינו מסור אלא על שיקול הדעת ולפי שכלו יעולה איש כי אי אפשר לקבץ כל הפרטים כי רבים הם ואין שכל לאדם יכול להקיף על כולם אלא דבר ביתו. אם כך, מדוע הרבה דברים נקראו בהלכה? אז רק לנו כך, נראה שדינים אלה הם תנאי יסוד לחיי התורה. זאת אומרת, ההלכות היבשות, הטכניות, שכתוב בדיוק מה לעשות, לא השאירו אותו לנושא הזה של קביעות, כמו שהתוספות אומר, כמה עניינים, שאפילו הלכות קבועות ניתנו לחז"ל, והן קבוע, אבל אחר כך זה כבר נקבע, למשל, מלאכת חול המועד, מה מותר, מה אסור, נתנה התורה לקביעתם של חז"ל, והם קובעים, ואחר כך זה הופך להיות תנאי קבוע שאי אפשר לשנות אותו, אבל יש דברים שנשארים תלויים ועומדים בדעתם של גדולי ישראל. למשל, בהקדמה של הרב מלר בלוך, כשנשאל על השאלה מה גדר העבודה, מתי לצאת לעבודה או מתי ללמוד תורה, הוא אומר, הדברים האלה לא, זה שייך להגדה ולא ניתן לתת כללים בזה, זה שייך לגדולי הדור, כל דור ודור, צריך לדעת את הכללים שלו. אבל יש דברים, הלכות שבת בדיוק מה לעשות, כי זה שלט של גוף האדם אשר בלעדיו לא הייתה צורת אדם כלל, ואשר הוא צריך להיות נוקשה, קשה, מוצק, כמו עצם.
זו ההגדרה של רבי יהודה לוי, הגדרה מעניינת, מה שהוא אומר. הוא רוצה לומר כך, יש מצוות של עצם ויש מצוות של בשר. מצוות של עצם, כי זה השלש לאדם, שבלי זה אדם הוא לא אדם. אבל בשר אנחנו רואים, אדם אוכל יותר, אז הוא שמן יותר, אוכל פחות, רזה יותר. כי אין זה גם כן בנושאים של מצוות מסוימות, כמו שדיברנו, לימוד תורה מול עבודה, כמו שהוא אומר הרב לוך, שזה נושא שזה לא ניתן לתת עליו כללים. אותו דבר גם כן, מתי מותר לאדם לצאת לעבודה, מתי אדם צריך ללמוד. כל הדברים הללו הם דברים שיש תלויים בשיקול הדעת של גדולי ישראל, איזה חינוך לתת לילדים וכדומה. כל מיני דברים, כמו שאמר הרב חיים מפריס על רב הירש, אמר, אם השיטה של הרב הירש היא נכונה, במזרח אירופה היא התאבתה כי גדולי ישראל יהיו נגדה. אם השיטה של גדולי מזרח אירופה היא הנכונה, בגרמניה היא נתיישרה כי היה רב הירש שהוא פסק אחרת. וזה אנחנו נמדים שיש כל מיני דברים שיתויים. לכן הקדוש ברוך הוא אמר לנו, לא תסו מכל אשר ירוחה. נתן לנו תפקיד לשמוע אל תולי הדור שבכל דור ודור. אז ההגדרה הזאת, נזכור, יש מצוות נצחיות מידות הן בהגדרה מסגרת יבשה שלא ניתנת לשום שינוי. אבל ישנם דברים שתלויים בהכרעתם של גדולי הדור בכל דור. אז זה מה שהוא אומר. יש מצוות שהן כבחינת עצם, שבלעדם לא היה צורת אדם כאילו שאר המצוות הן בשר והאור והרוח, אשר משלים לכל אדם את צורתו האישית המיוחדת לו, והם רכים ומשתנים לפי העניין, מתפתחים לפי תנאי הסביבה. כשם שהשלד לא יכול היה לעשות את המוטל עליו ולא ירח, והבשר והאור היו נכשלים בתפקידם ולא יפשים, כך ההלכה קובעת בדיוק את תנאי היסוד בחיים כיהודים, ואילו הייתה רכה, הייתה נכשלת. ושאר המצוות, אשר הם היות חיינו, עליהם להיות ניתנות לשינוי לפי הצורך. אותם אי אפשר להגדיר בדיוק, ודווקא קיומם של מצוות אלה מאפשר להכיר את החכם ואת החסיד. פה אני יוצא מכך, שההלכה קשה ושאר המצוות רכות. כאשר יש סתירה בדרישותיהם, ההלכה תכריע. מתוך כך נוצר רושם כאילו ההלכה חשובה יותר, אולם אין הדבר כן. ייתכן שהמצוות האגדיות חשובות יותר, כי זה עניין אישי של כל אחד, וכמו שאומר הרמח"ל, לפי סוכנו יהולל איש. אולם המצוות ההלכתיות דחופה יותר. דבר זה דומה להבדיל בין אוויר לנשימה ללחם. האוויר דחוף יותר מלחם. אך אי אפשר להגיד שהוא יותר חשוב או יקר יותר מהלחם, כי בלי הלחם גם כן אפשר לחיות. הקדוש ברוך הוא נתן לנו על ידי משה רבינו ועל ידי חכמינו ז"ל בתורה שבכתב, בש"ס, בדרשים, את האגדה. אנחנו רואים שגם החומש מלא סיפורים, מלא אגדה, מלא היסטוריה, מלא סיפורי אוגדות, כישלונות של אנשים כדי ללמוד מהם לא לקשר, מעשים טובים של אנשים כדי ללמוד איך ללמוד ללכת בדרכם. אז אנחנו רואים ככה, נלמד מתוך חיי אבות בעלי קומה אחרים איך לגשת את הבעיות המתעוררות בחיינו יום-יום. על ידי מעשי אבות ואגדות נוכל לבחון אם אמנם צדקנו בסברתנו בגנימינו. ומתוך שימוש בשכל ובאגדה גם יחד נוכל להצליח, אבל יותר מסיים אותו. האגדה משלימה את ההלכה ועוד יותר ימצב את השקפות חיי אדם ומביאתו לידי אמונה או תיקון מידותיו. לכן חשוב מאוד שאנחנו לומדים את הגמרא, אנחנו צריכים ללמוד את הגמרא כמה כיוונים צריך ללמוד. ראשית כל את האינפורמציה מהמותר ומאסור. זו הלכה שנקראת כמו עצב. היא המסגרת הקבועה שאי אפשר בשום אופן להזיז אותה. אחר כך יש לנו גם אגדה. האגדה מביאה לנו השקפות של תורה על החיים, עובדות ומעשים, הן לשלילה שנדע מה לא לעשות, והן לגדולי ישראל כנלמד מה כן לעשות. זהו השקפה. ג' מה שהחזון איש אומר, שמי שלא לומד תלמוד, לא יכול גם להגיע אל הקביעות ההלכה. המראה היא גם מחנכת אותנו, מלמדת אותנו איך לחשוב, איך להתבודד בדברים. לכן המילה הראשונה של הגמרא, זה מתחיל במשנה באבות, בברכות, במשנה בברכות, מאי מתי, כבר בלשון של סוגיה של שאלה, והגמרא מיד לא עונה,
או לא מסדרת את זה בסדר כזה. סיוון, פרי, השוואה, מתחיל כך וכך. לא, מהם הטענה לדברים, והתשובה היא משעה שהכהנים יחזרו לכל נתונותיו. למה להגיד לנו לא ישר ופשוט, צאת הכוכבים? לא. אומרים, לפעמים אתה צריך ללמוד מתוך עובדות אחרות, כשאין לך את האינפורמציה המלאה, דברי תורה עניים במקום אחד, עשירים במקום אחר, אז יש לך את האינפורמציה ללמוד משעה שהכהנים נכנסים לך בטובתם, משם תלמד. כבר המשנה הזאת תמדה אותנו שני דברים. א', כל תשאל, מתי. אל תהיה רק פסיבי, תתעניין. אדם צריך להתרגל לשאול, ובאמת, מי שלימדתי גויים ולימדתי יהודים, שמתי לב לנקודה, אצל היהודים מיד מתחילים לשאול. הגויים פסיביים שומעים כל הזמן בשקט. אם הם שואלים, שואלים אחרי זמן, סוף השיעור, אין להם את המושג הזה שצריך כל הזמן להיות תוסס, להיות חי את הדברים האלה. לכן הגמרא מלמד אותנו מיידית, מתי תשאל, זה דבר ראשון. שני, לא אומרים לך ישר ופשוט, כיוון שהחיים הם לא פשוטים, ולא כל פינה ופינה בחיים כבר כתובה בשולחן ערוך, אתה צריך להתרגל, לחשוב מה השולחן ערוך היה אומר במקרה כזה. איך אמר רב חיים שמואלביץ, תלמיד זה לא מי שחוזר על דברי רבו, מי שחוזר על דברי רבו טיפה קודם. תלמיד יודע מה רבו היה אומר במקרה שהדבר הזה לא שמע מפי רבו. הוא כבר למד את שיטת ההשקפה של רבו, את הלך החשיבה ואת ההדרכה שלו. לכן חשוב מאוד לימוד הגמרא דווקא. הגמרא זה לא ספר חוקים, אלא ספר חיים. ללמד אותנו איך לחיות ואיך להשיג מסקנות. מתוך האינפורמציה שיש בידינו, איך מה רוצה הקדוש ברוך הוא מאיתנו. לכן חשיבות לימוד הגמרא היא חשובה עד ללמוד, בתוך שני חלקיה, חלק האגדה וחלק ההלכה. חבל שלא הרבנו לעסוק, יש כאילו חלוקה. ראש הישיבה מלמד איך ללמוד. הרב פוסק את המעשים, מה לעשות. המשגיח בישיבה מלמד אותנו את השקפת התורה. זה שלושה כיוונים שיש להם בלימוד של ימינו. אבל אדם, כל אדם מישראל חייב להתעסק בכל שלושת הדברים האלה. אם חזר אמרו לו, למה משלש אדם את חיי, את הלימודו? שליש במקרא, שליש במשנה ושליש בתלמוד. זה אולי בבחינה הזאת. מקרא בדרך כלל מלמד אותנו את ההשקפה. שליש במשנה מלמד אותנו את ההלכה, מה למעשה. ושליש בתלמוד מלמד אותנו איך לחשוב, איך להתבונן, איך להשיג מסקנות. בדברים שלא מפורשים, מתוך אותם הדברים מפורשים, מתוך הכיווני חשיבה שלימדו אותנו. בספר מסוד חכמים כותב המחבר כך. הוא מביא מדרשי חז"ל וגם תורם להבנה בכיוון שאנחנו דיברנו עליו. כתוב בתהילים, כי לא יבינו את פעולת השם. מה זה לא יבינו את פעולת השם? אמר רבי יהושע בן לוי, אלה אגדות. מי שלא לומד אגדה לא מבין את הנהגת השם. כלומר, דברי אגדה הם שמקנים הבנה בפעולות השם. והרי אנו באים מתוך מאמר זה לחלוקה חדשה בין ספירת ההלכה וספירת האגדה. הוא גם כן מתייחס לנושא, מה זה? ההלכה כפי שהבאנו להם מלמדת את דבר השם, והאגדה לעומת זאת מפרשת את פעולות השם. הוא רוצה כך לומר. ההלכה אומרת לנו מה הקדוש ברוך הוא אומר לנו מיידית לעשות. האגדה מפרשת מה זה דרך החיים, הכוונה, רוח המצווה, הוא דרכו של הקדוש ברוך הוא. איך אמרו על גדולי ישראל כשהם אומרים דבר של דעת תורה? זה נובע מכל הלימודים שלהם, מההלכה ומהאגדה גם יחד. זאת אומרת, זה לא פרט, אלא זה כאילו כל התורה כולה מתמצאת בפסק הלכה שדווקא לא כתוב במפורש. שרוח הלכה שגדולי ישראל אומרים לנו, אנחנו קוראים לזה דעת תורה. מה זה דעת תורה? דבר שלא כתוב במפורש. אנחנו שואלים את גדולי הדור והם אומרים לנו את דעתם. למה? הדעה הזאת באה מתוך מה שלמדו גם את האגדה, גם את ההלכה. אז מתוך זה יוצא להם שככה היה צריך להיות לכאורה פסק ההלכה. זה מה שהוא אומר. דבר השם מכוון אל האדם להורות לו דרך חיים, פעולת השם עם דרכי הקדוש ברוך הוא בהנהגת עולמו. נמצא. בהלכה אדם לומד מה עליו לעשות. בהגדה אדם לומד מה הקדוש ברוך הוא עושה. לימוד זה שבהגדה הוא גם נגד הצו התורה, בינו שנות דור ודור, אשר בהם תבואות פעולות השם, כי על כן קורא לכתוב, כי לא יבינו את פעולות השם. גם היסטוריה יש עניין ללמוד, זה מה שנכון לא נוסיף.
חידוש כאן, דבר מוסר רביעי, וזו הייתה תורה כל הזמן. התורה מלאה היסטוריה, התורה מספרת לנו בראשית. מעט מאוד הלכות, יש בסך הכל שלוש הלכות מעשיות. השאר זה סיפורים, סיפורי היסטוריה. למה? א', כמו שאחד מגדולי ישראל אמר בדור הקודם, היסטוריה לא כותבים בטט, אלא נכתוב את זה בטף, אסתר כאן, לראות את הקדוש ברוך הוא בהיסטוריה. בבית, מה שאמרנו גדול, למשל חביבה, שיחתם של עבדי אבות, ללמוד מהדוגמאות שיש. כמו שחזון איש גם אומר, החכם על אדני העבר ייסד את אדני חוכמתו. וגם החתם סופר אמר, איזו חכם הרואה את הנולד, לא יולד. למה? הרי כל החוכמה שהחידוש הוא שאדם יודע גם לחשב את דבר דרכו בעתיד, יולד. למה כתוב הנולד? אומר חתם סופר, ללמוד את הילד, לצורך להיות נביא. אבל חכם יכול ללמוד מהנולד, מן העבר, יכול ללמוד גם את העתיד. אז זאת אומרת, רק ככה, ועוד מצינו. דורשי רשומות אומרים, רצונך שתכיר מי שאמר והיה עולם למוד אגדה, שמתוך כך אתה מכיר את הקדוש ברוך הוא מדבק בדרכיו. מדובר כמובן לא בהכרת מהותו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים, אני מאמין באמונה שלמה שהבורא דבר, שמור לא הגוף ולהשיגר משגה גוף, ולכן הוא למעלה מהתפיסה האנושית. חז"ל לא המליצו בכלל להתעסק בכך, להפך. אמרו חז"ל, שאם אדם מתחיל לשאול מה למעלה, מה למטה, מה לפנים, מה לאחור, ראוי לו שלא יבוא לעולם. כמו שהרמב״ם אומר, שהוא למעשה גורם לעצמו, כיוון שאי אפשר להבין, שהוא מתוסכל. ומצאנו, ככה מסופר בעבר, שהיו אנשים שהתעמקו יותר מדי בסודות העמוקים שאדם לא מסוגל להגיע אליהם, יצאו מדעתם. לכן חז"ל לא המליצו כלל להתעסק בדברים האלה, אלא רק בהכרה מוסרית, הכוונה מהנהגת הקדוש ברוך הוא, מה הוא עקום, מה פתר עקום, מהנהגות האלה יש ללמוד. אלא בהכרה המוסרית שפריה הוא שאתה מדבק בדרכיו. רעיון זה שאנו מצווים ללמוד בדרכיו מידותיו של הקדוש ברוך הוא מצוי גם במאמרי חז"ל אחרים, כגון מאמרו של אבא שאול, מה הוא חנון ועקום, אף אתה אהיה חנון ועקום. אף מידותיו של הקדוש ברוך הוא כתובות בתורה, ולא מן ההגדה, לא לומדים אותה, משמע. לכאורה הוא שואל, המחבר כאן, הוא שואל, הרי זה כתוב כבר בתורה, על מה צריך ללמוד אגדה. אלא דורשי רשומות מתכוונים לעניינים דקים שרק אגדה בשיטותיה הדקות מגלה אותם במקרא, במידה שהאגדה מגלה את הקדוש ברוך הוא, צריך אדם להתאפק בה, נמצא. כי בעוד שהלכה מופנית כולה אל האדם ומורה לו מה יעשה ומה לא יעשה, עיני האגדה נשואות גם מן האדם ומעלה להבין פעולות השם להכיר מידותיו, והכרה זו יש גם שום דוגמה לאדם. זאת אומרת, זו גישה שנייה. אנחנו דיברנו קודם, הלכה זה דבר המסגרת שאי אפשר לזוז ממנו. באגדה זה יישום לפי התנאים, איך לנהוג בשעה שהתנאים לא מתאימים, כמו שבדיוק במושג ההלכתי, להבין מתוך השקפת התורה מה לעשות. ככה למדנו קודם. הוא רוצה לומר שההלכה בעיקר מראה לאדם מה לעשות. והאגדה מסבירה לנו בעיקר כמו שכתוב, רצונך להכיר מי שאמר אלוהי העולם, למוד אגדה, להכיר את הנהגתו של הקדוש ברוך הוא, ואת זה ניישם אחר כך, כמו שנצטווינו ללכת בדרכיו של הקדוש ברוך הוא. אך מידות ודרכי הנהגה מלמד את האגדה לא רק על פי דוגמה של מעלה, אלא גם מתוך מעשיהם של אישי התנ״ך, ואף מתוך המליכותיהם של אנשי מופת בדורות חז"ל עצמם בכלל, תורת המידות עיקרה באגדה. זה דבר אחד, מה שדיברנו פה, הלכה והאגדה שיש בתלמוד, לכן חייבים ללמוד את הגמרא על כל חלקיה. בגמרא יש גם כן דברים, וזה מעניין שבגמרא יש עוד דבר. וזה חשוב מאוד בקשר למה שדיברו השבוע, מה שדיברו נגד לימוד התורה לבדה, שצריך להכניס גם כן את תוכנית ליבה רחמנא ליצלן בתרבות בחיצונית. אם היו באים אל גדולי ישראל, גדולי ישראל היו שוטים ודנים, והיו מחליטים להכניס משהו מלימודים, זה כבר תפקידם. היו מקומות כאלה שגם למדו דברים אחרים גם כן. כמו בישיבת פרסבורג, שצלחתם סופר, למדו להכין אותם להיות רבנים. אז הכינו אותם, כמו שכתוב במדרש, ש-500 ממשפחת רבן גמליאל, רבי שמעון גמליאל,
למדו תורה ב-500, למדו חוכמה יוונית כדי להיות מתאימים להנהגת ציבור. יש כללים, זה שייך לגדולי ישראל, התערבות חיצונית זה אסון. כי אז לוקחים את ה... זה מה שסגר את ישיבה התיאולוג'ין. אני לא יודע אם בגלל הרוסית סגורתי בישיבה התיאולוג'ין, אלא אני חושב שבגלל שהיה התערבות חיצונית, כי היו כאלה ששאלו, אני יודע שאחד מגדולי ישראל לא הבין בדיוק מה אכפת שילמדו רוסית שם בבית ספר. זה יעזור להם להיות רבנים אחר כך, כיוון שלמדו גם ככה היה אצל הפרדו. אבל הסיבה האמיתית, מה שאני הבנתי, אם אני לא טועה, אני הבנתי כך, ההתערבות החיצונית שכופים זה מפורס את הכל. אם גדולי ישראל מגיעים למסקנה שאפשר ללמוד רוסית בגלל שככה הם יכולים להיות רבנים ואחר כך ריגשו את אנשי השלטון, כמו שאצל הרב שמעון גמליאל למדו חוכמה יוונית, אף על פי שהאור האיש שילמד לנו חוכמה יוונית, אז זה משהו אחר לגמרי. אבל כשאנשים מבחוץ הם מכתיבים, זוהי הבעיה העיקרית. אני חושב שהמערכה כאן, עם הליבה, נגד מה שאותו אדם, אומנם מלומד קיבל פרס נובל, דיבר נגד זה, הוא טעה והטעה. אנחנו יודעים דבר אחד, הדברים נמסרו לגדולי הדור, וגדולי הדור צריכים להחליט. אפילו אם יש משמעות של חשבון, ללמוד דברים מסוימים, בלי שגדולי ישראל ירשו את זה, שיתנו את זה, יסכימו לכך, זה אי אפשר, כי אז שומרים את המסגרת וזה בלתי אפשרי. ההנהגה חייבת להישאר בידי גדולי הדור, ולכן צריך להילחם נגד זה בכל אופן, כדי שלא יכניסו את זה. אני לא יודע אם המלחמה היא על עצם הלימודים, יכול להיות שיש שם לימודים שאפשר להכניס אותם במסגרת תורה, אבל אם מכתיבים מבחוץ, זה בלי ספק שזה פסול. מה שזה יהיה, אפילו יכתיבו ללמוד מסכת מסוימת, ולא שראשי ישיבות יחליטו איזה מסכת ללמוד מדעי הפסול. אסור שזה יושלט על ידי גורם חיצוני שלא מבין מה זה תורה ולא מבין מה זה גמרא ולא מבין מה יהודי צריך לעשות. זה אסור שליטה, ואני חושב שזאת הסיבה העיקרית, כי אני יודע שאחד מגדולי ישראל התפלא בהתחלה בעבידה הרוסית, תסגור מה מה שלמדו רוסית יעזור להם להיות אמנים. אלא אני חושב שההכרעה הייתה התערבות חיצונית הורסת את הכל, ולכן אנחנו ננסה ללמוד הלאה קצת על הנושא הזה של הגמרא בגלל של חנוכה, כמו שאמר פנחס מקוריץ, בא להעיר לנו את 36 הנרות של תלמוד בבלי, כמו שחז"ל אומרים במסכת סנהדרין, בפרק השני שם, במחשכים הושיבה לי, זה תלמודה של בבל, אומר הנציב, הכוונה לא לחשוב שזה בא לגלותה של התלמוד בבלי, אלא התלמוד בבלי נועד ללמד אותנו בחשכת ההיסטוריה, אביב בגלות, שם כבר אין לנו את האור פנים שהיה בארץ ישראל, לא היה כבר נבואה. בכל זאת, איך הצגנו מעמד בתלמודה של בבל, ולכן אנחנו הולכים היום בבית המדרש ביד, ובולט מאוד השם על הכריכה כתוב, תלמוד בבלי, שכבר בגלות הראשונה, קיבלנו על עצמנו להתעמק בעומק התלמוד וזה יגיר את חשכת חיינו וברוך השם היום יש דבר נפלא של הדף היומי שכל כך הרבה יהודים אולי 100,000 יהודים כל יום לומדים את הדף היומי בתלמוד, דווקא בתלמוד וברוך השם אני יודע שזה נכנס לכל מיני חוגים שקשה היה להאמין ששם ייכנס הדף היומי גם חתני לימד באחד ממפעלי הייטק הם למד אותם בהפסקת הצהריים דווקא את הדף יומי בתלמוד, עוד פעם תלמוד. זה מאוד חשוב שאנחנו נאמין את חשיבותה של החשיבותה של לימוד, חשיבותו של לימוד התלמוד דווקא. אני רק אגמור כאן עם ציטוט של דוקטור אדוקובסקי. היה מדען אטום גדול שעסק בתכנון ובניית הצוללת הגרעינית. הוא עצמו יהודי חרדי המרבה לעסוק בלימוד הגמרא, והוא אמר, כל מי שזכה ללמוד תלמוד, מוחו הופך להיות פתוח ומסוגל לקלוט את כל סוגי המדעים. למה? כל חלקי החיים נמצאים בתלמוד. מכאן שכל חלקי החיים נמצאים בתלמוד, התלמוד מחנך את האדם לחשוב על כל דבר שעומד נגד לפניו. גם כן, בחוברת מחשבת, הוא צוטטו כל מיני מאמרים שמחנכים לאו דווקא מחנכים תורניים, או מחנכים שחונכו על פי שמירת התורה המצוות.
בכל זאת, הם שמים לב שמי שלמד גמרא הוא מרגל לנתח כל דבר לעומק, מי שלא עוסק בגמרא הוא חסר כל זאת. וזה החשוב שאנחנו נחזור על הדברים, לדבר אותם נגד כל אלה שמנסים להמעיט בערך לימוד הישיבות חלילה. בלי הישיבות אנחנו לא חיים. אני אקריא את עוד קטע אחד מספר כתוב הכל. יש שם קטע חשוב מאוד. הוא בקיא בהיסטוריה, אני לא בקיא בהיסטוריה, אבל אני מצטט ספר של אדם שבקיא בהיסטוריה. בספר התלמוד לכל הוא כותב, אפשר לקבוע במידה רבה של ודאות כי שום קהילה יהודית לא יכלה להאריך ימים הרבה אחר שאיבדה את כושרה לעסוק בתלמוד. קהילות כאלה שמשום מה לא גידלו חכמים תלמודיים, בין שהדבר נגרע מפני עוני חומרי או מפני מיעוט אנשים, מפני גזירות אשר שלטונות או במידה רבה מתוך אפס רצון לעסוק בנושא זה, בכל מקום התוצאה הייתה אחת. קהילות כאלה לא הצליחו להתקיים. אם לא, למדו גמרא, וזה מה שהגמרא אומרת, מחשקים או שבאלי זה תלמודה של בבל, זה הציל אותנו. במשך ההיסטוריה היהודית נמצאו יהדות שונות, ואף היו יהודים נערצות שונות, אשר ניסו לקיים יהדות, אפילו יהדות מסורתית מאוד, ולא למדנות תלמודית, וכולם הראה אותו מוראות עצמם. שאר החלקים שבהם כן הרזיקו, החלו להתרופף ולהתפרד, משמעותם של דברים שוב לא עובדו כראוי, ניתנו פירושים בלתי רמים ויסודות שונים, ולמרות כל המאמצים לשמור על המסורת, נמצא כי ממסורת זו נעקר מרכיב עיקרי של חיוניות של הרב ברק ויתם של אותם קהילות. לעתים נראה הדבר במשך שנים רבות, כאשר המסורת נעשתה חיצונית יותר ויותר, כאשר אין עוד חכמים ויכולים להבין להחיות אותה, ואז באה מעט מעט ההתבוללות הבלתי נמנעת. לפעמים באה השואה באופן פתאומי, ולחץ חיצוני גדול על היהודים גרם לכך כי רבים, כי שאומנם היו חכמים בתחומים רבים אחרים של היהדות, שוב אינם מסוגלים לעמוד בלחצים האלה, והם זוכים את יהדותם. אולי הוא התכוון לגירוש ספרד, ששם הפילוסופים, שהיו פילוסופים ביהדות, הם נכשלו מהר יותר מפשוטי העם, ואת אלה שעסקו בתלמוד, הם, כמו שאומר בשולחן ערוך מביא מרבי גאון, בהלכות תלמוד תורה, שאלה שעסקו בפילוסופיה דתית, נכשלו לעומת אלה שעסקו רק במשנה ותלמוד ויראת שמיים. זו עובדה שבמקום שיש כוללים וישיבות, יש יהדות. מקום שאין כוללים וישיבות, היהדות שם מאוד מאוד חלשה. לכן חשוב מאוד שכנגד אותם אנשים שדיברו נגד הלימוד בישיבה בצורה של היום, כמובן שגם גם בישיבות יש תמיד מה לשפר בכל מקום, אבל זה לא עניינם של אנשים מבחוץ. אם יש לשפר, זה תפקידם של גדולי ישראל. לכן חשוב שאנחנו נעסוק קצת בדברים האלה, ובעזרת השם, אנחנו אולי נמשיך קצת לדבר על החשיבות לימודת הגמרא, בגלל שזה עד חנוכה. חנוכה, כמו שפינחס מקורץ אומר, זה 36 מספר של בבלי דווקא, של הבבלי, שזה התלמוד שבו אנחנו משקיעים את מרב הכוחות שלנו, את מרב הזמן שלנו, מפני שזה בונה אותנו. אנחנו עדיין נמצאים בחשכת גלות, אמנם יש אורות יותר של ארץ ישראל כבר, אבל עדיין אנחנו בחשכת בבל, חשכת גלות, עד שלא יבוא המשיח, ולכן דווקא ההתעמקות בלימוד התלמוד הוא שבנה אותנו, ולכן חשוב מאוד שאם חלילה שומעים דברים נגד זה, שנשנה לעצמנו כמו שכתוב, שאז יתברו יראה השם איש אל רעהו ויקשב השם וישמע מתי, כשנראו שם עבוד אלוקים, כששומעים דברים של ביקורת, צריך תמיד לחזק בתוכנו. לכן אנחנו חוזרים כאן לדברים שכתבנו פעם, ואנחנו אולי נרחיב את זה קצת בהמשך של הדברים, קצת להסביר מדוע לימוד התלמוד הוא כל כך חשוב, דווקא התלמוד. יותר חשוב השולחן ערוך, כי השולחן ערוך זה כבר מסקנה, ומשם אי אפשר לבנות במקום שלא כתוב. מה שכתוב אנחנו יכולים לעשות, אבל ברגע שזה לא כתוב, אין לנו את הכלי כבר, ומי שלמד גמרא, מבין את הדרך החשיבה ויכול גם לסיים את הדברים בשעה שאין לו את הדברים הכתובים לפניו, מתוך הדברים הכתובים לפניו ידע לעשות מה שלא כתוב.